ברוכים הבאים, אחר הצהריים טובים לכולם. אנחנו התכנסנו פה היום להשיק את ספרו של פרופסור חזי מרגלית, הספר שדן ביחסי הורים וילדים, בין דיני המשפחה לדיני החוזים. זה נשמע כותרת קטנה, אבל אני עיינתי את הספר וקראתי פרקים ממנו. לדעתי זה אחד הספרים שכל איש מקצוע בתחום דיני המשפחה, כולל היושבים על כס המשפט, צריך שיהיה גם תחתם הספר הזה, ואני כבר הצטיידתי בספר. פרופסור חזי למעשה מציב מצב עבר, הווה ובעיקר צופי פני עתיד, מבקש את המחוקק שיסדר את הטעון סדר. אפילו ראיתי בהקדמה חזי שאתה כותב, נכון לאביב 21 ולמצב הפוליטי הסורר, לא ברור אם המחוקק יידרש לזה. נדמה לי שכולנו פחות או יותר מתגעגעים למצב הפוליטי ששרר באפריל 21 במדינת ישראל. אנחנו ננהל פה שני מושבים עם מיטב האנשים, אבל לפני הכל אני רוצה להזמין לשאת דברים את יו"ר לשכת עורכי הדין, עורך הדין עמית בכר. עמית, בבקשה.